אני חושב שכניסה קרקעית לעזה זה דבר שהוא בלתי נמנע. יש שם, אנחנו לא יודעים כמה, ויש שם אלפי מחבלים של חמאס שרוצים להרוג אותנו, להיכנס לפה, לרצח אותנו, לשלוח עלינו טילים, וזה דבר שהוא בלתי נמנע. כמובן שצריך לעשות איזה מחשבה, להשקיע בתוכניות, שלא חיילים ימותו כמו זבובים. כמובן גם כמה שאפשר להימנע בפגיעה מחפים מפשע. בעולם השנייה, בכל המלחמות שהיו, מתים חפים מפשע, ומה לעשות שהאויב מתחבא בבתי חולים, משתמש באזרחים הזאתים, תור מגן אנושי, ואין ברירה, חייבים למגר את הטרור, ואין מה לעשות, מחבלים צריכים להיהרג. המנהיגים ביידן ושולץ, והבנתי שראש ממשלת אנגליה מגיע, ונשיא רומניה הגיע, והגיעו כנראה עוד אנשים. אני דעתי היא עוזרת ותומכת, אבל לא בשלבים האלה. אנחנו בשלבי מלחמה, לדעתי הביקורים האלה הם מפרעים. חובה עלינו להיכנס קרקעית. חובה, חובה, חובה. מה שהיה לא יהיה יותר. מה שהיה לא יהיה יותר. נקודה. אני פונה לביבי ולכל הממשלות, לממשלה ולכל הממשלות שהיו, אין יותר עזה. אין יותר עזה. מה שהם עשו לנו זה... צריך למחוק אותם עד הסוף. מה שעשו לנו זה לא נשכח את זה לעולם. לעולמי עולמים. הנכדים והצאצאים שלנו כולם ידעו, כל העולם ידע מזה. יש לנו עסק עם חיות ערב. כי הרבה מהאמונות שלי עומדות עכשיו למבחן אחרי הטבח המטורף הזה שהחמאס עשו טרוריסטים, שדאעש באמת קטן עליהם. אם פעם הייתי הרבה יותר זהירה, היום גם בי מתעוררת תחושת הנקמה.